עברית צוחקים בחוץ. וואלה, יצא גבר, ז'קיץ', גבר, איזה גבר. אלק, אני אומר לך, איזה גבר. זה חכם או טיפש? טיפש. מה החבר'ה אומרים בן אדם? בן אדם רוצה לחזור בתשובה, מתחיל לחזור בתשובה, עזוב אותך בחיית דינק, מה אתה דתי, מה אתה פנאטי, מה קרה לך? תהיה גבר, תעשה חור באוזן, תעשה בלשון, תעשה בבטן, בקורקבן, ברגל, באצבע, מה קרה לך? תעשה חורים, תתמלא חורים, מה קרה לך? תעשה קוצים, קוצים תעשה, צבעת הראש, לא הכל, חצי, חצי זהב, חצי ירוק, מה קרה לך? קרעת מכנסיים, מה זה? תהיה גבר. ג'ינסים קרועים, תשלם הרבה, לא בזול. תלך כמו אהבל, לך גבר, תהיה על הכיפה, תהיה גבר. איזה מין דבר זה? זה גבר? זה גבר? ככה נראה גבר? תהיה יהודי, תהיה צדיק, תהיה ירא שמיים, תהיה בעל מידות טובות, תהיה בעל חסד. זה גבר. אתם יודעים מה זה גבר? עם ישראל יש להם שלוש מידות שאין באומות העולם, והם ראשי תיבות גבר. מה זה גבר? גומלי חסדים, ביישנים, רחמנים. זה עם ישראל. גומלי חסדים, ביישנים, רחמנים. זה יהודי. זה גבר. אבל אדם עושה חורים, נתנו לו פרצוף יפה, נתנו לו לשון מלאה, הולך עושה חורים. מה זה? מה זה הדבר הזה? איך אדם מגיע לדבר כזה? זה טומאה, זה כוחה של הטומאה. לשנות את הבן אדם, להפוך אותו, לא לתת לו מנוחה. היום זה כך, מחר זה סרט, מחר זה קעקוע, מחר זה כל מיני שטויות, אין לו מנוחת הנפש. הוא לא יודע מי הוא, הוא לא יודע מה הוא רוצה, הוא לא יודע גם למה. עושים גם הוא עושה. תחשוב, דחילת. לא תוכל לסתום את החור הזה אחר כך. לא עושה חשבון. לא עושה חשבון. התורה מלמדת אותנו דרך ארץ. מלמדת אותנו תבונה, איך משיגים עולם הזה, איך חיים בין הבריאות טוב, איך זוכים לעולם הבא.